גשם של שמחה, כתבה ריקי זקן. חסד השמיים הנותן את השמחה. הנשלח מטר של מים וכך נע המבוכה. אם יבוא מטר גדול, מטוב ליבו הכל יכול. ויפלו המים על ארצנו, זה כל רצוננו. חסד השמיים הנותן את השמחה. יוצר התבונה עושה הנפלאות. הגשם יעצור את הדמעות. כי את הזמיר הגיע וכל התור נשמע. חסד השמיים נותן את השמחה.